אדם חייב להתרגל מעכשיו לשמור על העיניים שלי. למה? אני שואף רק לאשתי להסתכל. להרגיל את העיניים, זה דברים שסורים לי. זה עכשיו היא אמורה להיות נשואה למישהו אחר, היא לא שייכת לי. זה לא דברים שייכים לי. יש לי אישה. אז לשמור את העיניים מהדברים האלה. כי מה זה יביא לך? רק צרות. נו, הסתכלת עליה, מה זה יביא לך? אתה יכול להיות את הנשואה, מה אתה עושה? אז מה זה יביא לך? אתה עכשיו מערער בה, אתה יודע איזה איסורים זה שאתה מערער בה עם אשתך? יוצא לך ילדים, אני לא רוצה להגיד לך, ילדים, יש מקום למעלה שכל הרוצחים יוצאים משם. זה אדם שנמצא עם אשתו וחושב על בחורה אחרת. נשאר מוריד נשמות. אז למה? מה זה עושה? מה זה עושה אותו? אם לא הסתכלת עליה ולא ראית אותה, אתה מרגיש טוב עם חברים שלך, מאושר, שמח, שדה בירה. אם אתה רואה אותה, למה עכשיו הכאב לב האלה ומנסה להתחיל לבית, שאתה מכיר אותה גם? זה עוד יותר אפסרה. שאתה מכיר אותה, זה השם ישבור. זה לא מה שנראה לך יפה.